רציתי כזה צמר, לא? אני כן, ואז חוררנו את זה כאילו משני הצדדים, הוצאנו את זה, ואז פתחת את זה. מה, אתה מצלם בווידאו? שימי את וקפלת, כשמשני הצדדים זה פתוח. קפלת מגילה לכאן. ועכשיו, כאילו זה האורך של הרצועה שאני רוצה שתהיה נגיד, אז אני גוזרת את כולם ככה אחד. רגע, מתי את אומרת במקרה הכינה אותי? תכף יגיע, רגע, שנייה. יגיע. כולם. כשגיליתי את זה, מה זה נגנבתי? ממש השתגעתי על זה. חכי עכשיו יצא לך צורה של עצה. במקרה הכינה אותי בראש. חצאית אפריקאית. איך אתם מכירות? היא תשכנה של אח שלי בנחלאות, של נתן. עכשיו, מה שקורה, אני מחבר אותם באחסון. הם כולם בדיוק, הם כולם סגורים. איזה גאוני. כאן וכאן, זה ממש גאוני. את הראשונה את פותחת באלכסון כאילו לקצה. ואז, זה הקצה שלך. ואז את חייבת להכין את לא, זה. קצת יותר ישר. ואז נקחה מפה, נכון? ואז מכאן לכאן. כן, תוכל במשנת את זה. זה נקרא שיתוף פעולה. וואי, זה פשוט גאונות. זה אחד ארוך. מגניב, מדהים. יש אנשים חכמים בעולם. ויש עוד שיטה, שהיא שיטה של טבעות, שפשוט גוזרים מלא טבעות כאלה, ואז פשוט מחברים כל הזמן ויצטות. זה גאוני, חד משמעית, אין פה... מה, צריך לשלח פה גם מסריגה? פה לא. זה מקרה. חשבתי שבמקרה הכינות גם את זה מאוד. פיני, מסריגה, בני? לבני בטוח יש. שאתם רק עם כיפות לא שרובות. רק טיפה, אנחנו חרדים. עכשיו זה קצת, כאילו זה לא חומר הכי כיף בעולם. לעבוד איתו. לעבוד, כן. אבל אתה יודעת, זה כמה זה גם שקית ליילון אחד עושה? איזה אורך זה יוצא? תלוי, יש שקיות גדולות יותר. קטנות יותר. זה ארוך מאוד. וואי, זה יוצא כמו מעיים של חתול. זה איזה דימוי פואטי. ואז פשוט סורגת. מסרגה אחת, עכשיו שתיים, כאילו. זה מסרגה אחת, מספר 4 אני חושבת. זה סריגה של... ועשית עמודים. רגע, אז עשית, אני התחלת מפה לצורך העניין? כן. זה מה שעשיתי. עשית שורה, שורה. בדיוק. זה הכי פשוט, כי פשוט צרקתי מלבן אחד ארוך. שזה זה. שזה הכחול. ואז בנפרד צרקתי מלבן ארוך וצר, ארוך שזה זה, ואז פשוט מכאן תפרתי אותה. אבל תפרת במסריגה? עם סריגה, כן. עם עוד שורה בעצם. כן. עם עוד שורה, כאילו הצמדת שתי שורות, בדיוק. ועשית להם עוד שורה שמחברת ביניהם. מדהים. אני משדר את זה לתוכנית הבוקר. ממש מעוררת השראה. ועוד יש לי שקית מלאה ושקיות בבית, אמרתי, מה, בטוח יש משהו מגניב לעשות את זה. הולך לעשות את זה? ברור. יש. שתתפור לך כיפה? שקית? וואי, זה מדהים. האמת שבדיוק התחלתי לתפור. לשרוף. זה לא נוח עכשיו שזה זה שני כובעים כאלה. וזה דבר, כאילו כל החיים ממש פחדתי לשרוף. תחשבי על זה, זה גם מגניב שבן אדם סתם...